שלום לכולם, שמי שרה בגילה, אני בת 64. הגעתי לצביקה בתקווה להוריד את רמות הסוכר שלי, מאחר ולא הצלחתי קודם. פגשתי אדם מסור, אדם עם לב ענק, אדם אכפתי שמתקשר ושואל מה קורה ואיך הולך. שיניתי את התזונה. לא האמנתי שעם פירות אפשר להוריד את רמת הסוכר, מכיוון שאני מאוד אוהבת פירות. אבל אחרי שעקבתי אחר שינוי תזונה שצביקה נתן לי, הורדתי את רמות הסוכר שלי לאין סוכר. פשוט ככה, לאין סוכר. צביקה אצלי תמיד תמיד יהיה מספר אחת. בכל בעיה, תמיד אני יכולה לפנות אליו. תודה לצביקה. אוהבים אותך צביקה, גם אני וגם עם בעל. ביי.